מעולה. טוב, כמו שאתם רואים, אין לי דפים, אין לי כלום איתי ביחד, אני איתכם ביחד ב100%, לא צריך לכתוב כלום, לא צריך לעשות שום דבר, רק ליהנות. ההרצאה שלי היום, אם שמתם לב, כל אחת שנרשמה כנראה ראתה את זה, השם של ההרצאה זה מעט מן האור. מאחורי רגע קטן של פחד מסתתר המון אור. קודם כל אני בשיא ההתרגשות לעמוד פה, לשבת פה מולכם ולהעביר לכם הרצאה שבה אני הולך לשתף אתכם על החיים האישיים שלי. אתם שומעים טוב או שלקחת טיקס או לזה? אין, נשים במזגן, זה לא מסתדר. מירב תכף תבקש המנכ"ל שם. זה חלק מהפרקטית שלי. טוב. אז כמו שאתם יודעים, המוטו שלי, הדרך חיים שלי, העולם הפנימי שלי, הוא מאחורי רגע קטן של פחד ומסתתר המון אור. יש לנו הרבה פעמים בחיים, אנחנו נסתכל ברגעים קטנים של פחד, רגע כזה שאתה בא ואומר, וואלה, אני לא אקח את הדרך הזאת, לא אקח את המשימה הזאת, ושם בדיוק נמצא האור הפנימי של כל אחד מאיתנו. היום במהלך ההרצאה שאני הולך לעשות, אני הולך לשתף אתכם בדרך שלי, שאני עברתי בסיפור חיים שלי בתוך העולם הזה. אבל לפני שאני אתחיל, יש איזו בדיחה טובה מאוד ששמעתי, שאני רוצה לספר לכם, על כדורגל, כי זה יום האישה, והגיע הזמן שתתפתחו לכדורגל. אז היה ביער בקוסטה ריקה, היה תחרות כדורגל, היה משחק כדורגל בין שתי קבוצות של כל האריות, כל החיות הגדולות על 4 וכל הזוחלים. מהלך המשחק, כמו שאתם יודעים, זה 11-11, ומגיע מחצית ראשונה, כל האריות נותנים בראש, מגיעים ל7-0, מחצית שנייה מגיעה, ממשיכים לתת בראש, מגיעים ל11-0, דקה 80, השופט עוצר את המשחק, ומכניסים שחקן, מכניסים את המרבה רגליים, פתאום המרבה רגליים בא, נותן בראש, נותן, הופך את התוצאה, מסתיים המשחק ב12-11 לטובת קבוצת הזוחלים. באו למאמן שלהם, אמרו לו, לא הבנתי, למה הכנסת אותו רק דקה 80? אז הוא מסתכל עליהם ואומר להם, מה אני אעשה? עד דקה 80 הוא שם את הנעליים. אז הרבה פעמים אנחנו בחיים כאלה. אנחנו בחיים עד שאנחנו עושים את הצעד, עד שאנחנו עושים את התנועה, לוקח לנו המון זמן. ושם מתחיל בעצם ההרצאה שלי כאן בעצם. זה הכל התחיל בעצם, המסע הפנימי שלי התחיל להשתנות, זה היה בשנת הקורונה. באותה תקופה הייתי בארץ עצמי מאוד מוחלט. עכשיו אני אתן לכם ככה ספוילר קטן, הדרך שלי הייתה בחיים לראות את עצמי בתור כלום. כל החיים שלי הייתי כלום בחיים בעצם, עכשיו זה רק אני בתפיסה הפנימית שלי, הייתי כלום. ככה ראיתי את עצמי, זה היה אמונת שורש של אמונת ליבה שלי. ובשנת הקורונה, זה היה את כל הבידודים, כל מי שזוכר, זה היה מאוד מזמן, כמו שאתם יודעים. אז היה בידודים, ואחד הבידודים, אני גם נפלתי לזה, הכניסו אותי לבידוד, באותו ערב ישבתי עם עוד חברה, ואישנו, הייתי באותו זמן מעשן סמים, ואישנו כמויות של סמים, סליחה ברשותכם, זה כל רגע מוציא אותי מריכוז.
אז ישבנו בערב אחד אני ועוד שכנה, אני הייתי בבידוד, לא היה לי כל כך יותר מדי מה לעשות גם אחר כך, וישבנו ועישנו כמויות מטורפות, ואז חברת אמת, הלכה, עישנו, ואני זוכר שאני פתאום מתחיל להרגיש מאוד מאוד רע, אני מתחיל להרגיש את כל העולם שלי מסתובב, אני הולך לחדר, עכשיו הייתי גר באותה תקופה ביחידת דיור, תת-קרקעית. עכשיו אני הולך לחדר ואני מרגיש את הכל רע, אני נשכב על המיטה, אני מרגיש שהדופק שלי עולה במהירות מטורפת, אני מרגיש שעוד שנייה אני מקיא את החיים שלי, אני מרגיש את הכל ביחד, והדבר היחידי שיש לי לעשות, או בעצם לא היה לי לעשות, זה להתקשר למד"א ולהזמין לעצמי אמבולנס, אבל הבעיה היחידה הייתה שאפילו את האופציה הזאת לא הייתה לי, כי זה היה יחידת מרתף ולא היה שם קליטה לטלפון. אז אני שוכב על המיטה ומתפלל לאלוהים באותו רגע. מתפלל לאלוהים ואומר לו, אני מסכים לשנות את הכל. אני מסכים לשנות את הכל, אני מסכים לשנות את החיים שלי, אבל תוציא אותי מהמצב הזה, כי הרגשתי שבאמת לא יעבור 2 שניות ואני באמת עומד למות, ובאותו רגע שאמרתי את זה, שאני מסכים לשנות את הכל, נגדם. זה היה הנקודה של התקף חרדה שלי, שמשם הכל השתנה. אבל מה זה הכל השתנה? זה מתחיל עוד לפני 30 שנה, ב-1993, יותר נכון בשנת השנ"ג. למה אני אומר לכם את השנה העברית שלי? כי אני באתי מבית דתי, יש לי עוד 9 אחים, 8 אחים יותר נכון, 9 ילדים. יש לי אח בחינוך המיוחד, שנולד 1.5 שנה אחר כך. וביום שהוא נולד, כל הפוקוס הלך עליו. וכמו שהקדמתי, אני בחיים שלי הייתי ילד של כלום. גדלתי בתחושה שאני כלום, בהבנה שאני כלום, וככה דאגתי להוכיח את זה לעצמי כל החיים. עכשיו, בתור ילד דתי בבית דתי, אני זוכר שיום אחד אבא שלי בא הביתה ואמר שמהיום אסור לאכול חומוס. עכשיו אני הסתכלתי עליו ואמרתי לו, אבא, לא הבנתי, מה העניין עם החומוס? מה הבעיה בחומוס? אז אבא שלי מסתכל עליי ואומר לי, מי שקלה את החומוס, את הסומסום, סליחה, שעושים ממנו את התחילה של החומוס היה גוי. ואם הוא היה גוי, אז אסור לאף אחד לאכול אותו. עכשיו אני מסתכל על אבא שלי ואני לא מבין, אבל בראש שלי רץ לי בכלל דבר אחר לגמרי. אני מסתכל ואני אומר איזה באסה לצבא, והם הפסידו עכשיו 10 קליינטים חדשים, והלך להם המניה. אז זה הראש שלי, הראש שלי תמיד חשב מאחורה, הראש שלי תמיד היה מתקדם קדימה ואחורה, קדימה ואחורה, וזה היה הפרעת קשב שלי, או שפעם אחת הוא בא ואמר שמהיום צריך לדלח את התלות. אבל דבר אחד היה לי חשוב, שזה יהיה בקצפת צמחית, כדי שלא יהיה בשר וחלב תוך כדי, כי יש שם הרבה תולעים. אז זה היה המשפחה שלי שגדלתי בה, גדלתי בבית דתי, גדלתי בהתנחלות, הייתי שנים עבדתי עם ערבים, ותמיד היה לי בדיחה איתם שעושה להם ככה שריר, והייתי אומר להם, אתם רואים את היד הזאתי? זה היה מלזרוק אבנים על ערבים. כאלה היינו, זה היה המקום שגדלנו. במהלך השנים שלי גדלתי בתלמוד תורה חרדי, היה לי מורים חרדים, היה לנו, אני זוכר שהגענו בכיתה א', הביאו לנו דף עם כל האותיות, ושמו לנו דבש על האותיות האלה. ואמרו לנו שאנחנו צריכים לקט את האותיות, גם בדיעבד אני מבין שזה מה שקישל אותי, ומאז אני לא נדבק בשום דבר. אבל זה היה, לא היה לי חיידקים בגוף. זה היה כדי שנאהב את האותיות, נאהב את התורה, היינו לומדים תורה בצעקות, מה זה אומר, היינו שומעים כל פרק היינו לומדים אותו בעל פה. לצורך העניין, אם מישהו ישאל אותי שאלה מתורה, אז רוב הסיכויים שאני אדע איפה זה מופיע, באיזה אות, באיזה פסוק, זה היה הדרך שלמדנו, ואני זוכר שהיה לנו רב אחד שהוא היה מאוד חסכוני. מה זה אומר? היה לו חבילת ביסלי אחת גדולה שהוא היה מחליף אותה פעמיים בשנה. עד פסח ומפסח. עכשיו תחשבו שאנחנו יושבים כיתה של 30 ילדים וצועקים פסוקים, וכל אחד שרוצה לקבל ביסלי צריך לצעוק יותר חזק מהשני, ואתה מקבל בסוף, אתה לא מקבל חבילת ביסלי, אתה מקבל ביס. זה מה שנשארנו, וככה היה החיים שלנו. גדלתי בתלמוד תורה חרדי עד כיתה ו'. בכיתה ו' היה לי אופציה או ללכת לתלמוד תורה חרדי אחר או להישאר בתלמוד תורה הזה, החלטתי להישאר בתלמוד תורה הזה. סיימנו לקראת סוף כיתה ח', היה לנו אופציה מעניינת, בחרנו לעשות חולצה וכתבנו עליה את המשפט שנגיע לשמיים נלך ישר לגן עדן, כי בגיהנום כבר היינו.
אז התלמוד תורה לא אהב את הקטע הזה, וזרק לנו את כל החוצות, ניתן לנו תקציב שנתי, וזה היה קרנבל אחד גדול. אבל זה היה הדרך. כשהגעתי לכיתה ט' היה לנו אופציה לפני זה לבחור האם לאיפה אנחנו רוצים ללכת, ואני בחרתי ללכת לישיבה. אני לא בחרתי כל כך, ההורים שלי יותר נכון בחרו לי. עכשיו, כשאני אומר ההורים שלי היו דמות מאוד דומיננטית בבית. ההורים שלי, גדלתי בבית שהדרך של ההורים היא הייתה מאוד מובנת, מאוד מובהקת להם, והיה קצת פחות נעים לסור ימינה או שמאלה. וכל החיים שלנו היה מורים שהיו מאוד מנצלים את הנקודה הזאת. אני לצורך העניין בכיתה ז', אבא שלי לא היה צריך ללכת לאספת הורים בכלל. כל יום היה לו אספת הורים. את ההוא היה פוגש בבית הכנסת, את המורה השני היה פוגש, הוא היה מלמד איתו ביחד, המורה השלישי הוא בכלל היה מורה של שתי אחים שלי, אז הוא היה הולך לאספות הורים שלהם, ולי לא היה צורך בכלל להורים ואת זה, וכל פעם שאבא שלי היה שומע עדכון, זה היה עוד צל"ש או טר"ש, אבל הטר"ש היה פחות נעים, וזה היה הדרך. הבית של ההורים היה מאוד חם ואוהב, אבל היה בו גם את הדרך שלהם. וכשהגיע כיתה ח' ההורים שלי החליטו שאני ממשיך בישיבה ליד הבית, בפנימיה ליד הבית. מה זה אומר? 500 מטר מהבית אני נמצא בפנימיה, זה לא יודע מה היה האינטרס שלהם, אבל טענו שאני בחרתי. אבל עד היום הם עדיין טוענים את זה, ואני זורם, אני אומר, אוקיי, זה היה הבחירה שלי, אני עומד מאחורה, אבל מה שעשיתי אחרי חודש, החלטתי שלא מתאים לי. שמה. ודאגתי שכולם ידעו את זה גם. אז היה לי שותף בחדר שהביא באותו זמן סכום כסף לקנות טלפון, ואני אמרתי, אין בעיה, זה הדרך שלי לצאת מפה, לקחתי לו את הכסף, לקחתי את הארנק, שלושה ימים מחפשים את הכסף, אני בא למחנך, אומר לו, אני לקחתי את הכסף, הנה הכסף פה, הארנק נמצא שם, בבקשה, תעיף אותי לפה. ועדיין ההורים שלי טוענים שאני רציתי ללמוד שם, אבל זו הבחירה שלהם. והעיפו אותי משם קיבינימט, עברתי לבית ספר אחר, וכשהגעתי לבית ספר ההוא, הגעתי פה עם קופסאות סיגריות, החלטתי שאני מכיר את כל החבר'ה, את הדרך חיים שלי. בסוף שנה היה מסיבה, מסתבר שאני לא הוזמנתי לה, אבל כולם ישבו בחדר וישנו סיגריות ונרגילה, ושאלו מאיפה למדתם את הכל, ומסתבר שאני לימדתי אותם את זה, אז יש לי הצלחה ראשונה בחיים. וככה עובר, ואומרים לי, יאללה, הגיע הזמן שתפתח את הדלת הזאת גם, ותלך, ועד היום אני מודה לאלוהים על הבחירה הזאת. הגעתי למבשרת, למדתי שם שנים, היינו 3 שנים, זה היה עם פנימיה, חבר'ה מדהימים, כמה היינו מדהימים, זה היה חבר'ה שהיינו עושים הכל ביחד, היה לנו שיר שהיו שואלים לנו כל הזמן, זה היה יחד יחד, כולם במקלחת, היינו מאוד שיתופיים, היינו מיטה אחת, יש 2 מיטות בחדר, 8 אנשים על המיטה, באמת חבר'ה כאילו פתוחים בהכל, היינו מאוד אוהבים את היחד שלנו, זה חבר'ה שבאמת עד היום 15 ו-20 שנה אחר כך, כמעט, אנחנו ב-17 שנים אחר כך, הוא עדיין בקשר חברי, אין מה לדאוג, אף אחד לא יצא מהארון, כולם היו נשואים עם ילדים, אבל זה היה החברות בינינו. הבוחנים שלנו דאגו לנו בבחינות בגרות, בוא נגיד שלא עבדתי קשה בחיים, שם הייתי התלמיד המצטיין בלי לעבוד קשה, ושם גם התחלתי לפתח את הפרעת אכילה הראשונה שלי. מה זה אומר? זה אומר שאני הייתי מחכה שיסתיים הארוחת צהריים, שכולם יקבלו לאכול, ואז הייתי בא ואומר, אוי, לא קיבלתי. אז מה עושים? לך תקנה בורגראנץ'. ותמיד מה הם עשו? הם החביאו לי מנה אחת, אמרו לי, אוי, יש פה עוד מנה, והייתי אומר, אני כבר לא רעב. ירד לי החשק, הייתי בתיכון, ישנתי, אני חושב, משהו שאנשים עושים ב10 שנים, אני עשיתי בתקופת התיכון. יש לי, כאילו, אם אנשים עושים 16 שעות שינה, 16 שעות עבודה ו8 שעות שינה, אז זה היה הפוך, 16 שעות שינה, 8 שעות ערנות וחסד. ולא זכרתי את זה, שזה המקום של ההפרעת אכילה שלי. וככה 3 שנים, כמעט שלא אכלתי כלום חוץ מגן, חוץ מכלום בעצם, כאילו הייתי בחור על זה, עייף, חסר אנרגיה ורמות, אבל אלוהים נתן לי מתנה אחת, זה שאם הייתי פותח ספר לפני בגרות, הייתי קורא את החומר, ניגש לבגרות ומקבל את הציונים בין הגבוהים בכיתה. זה היה באמת חסד שאלוהים עשה איתי. אם בוא נגיד, אם הייתי מנצל אותו אז בזמנו, אז כנראה שהייתי עם תעודה הרבה יותר משודרגת, הרבה יותר טובה, אבל לא הבנתי את זה בזמנו. לא הבנתי עד בזמנו שאני מפתח הפרעת אכילה, גם אף אחד מסביב לא הבין את זה,
המחנך פעם אחת זרק מילה להורים שלי, ואז הם שלחו אותי עם עוד 2 חטיפים לבית ספר. אבל זה היה ההפרעה שם, לא היה מודעות בכלל להפרעות אכילה, גם אני בעצמי לא היה לי מודעות לזה, וזה היה הדרך שהתחלתי ללכת בתוך המסגרות הללו. שעבר הזמן, סיימתי תיכון, הלכתי למכינה קדם צבאית, גם שם הייתי מחזור ראשון, רציתי להתמודד, לא רציתי את החבר'ה מסביבי, היה לי יותר מדי רועש. הגעתי למכינה, הייתי הבחור היחידי מהתיכון שהסכים ללכת למכינה הזאת, זה היה מחזור ראשון, היינו 10 חבר'ה, באמת, עוד שנה של שינה מלאה, היו מעבירים לנו שיעורים בחדר, כאילו באמת עשינו כיף חיים, טיול, אני זוכר אחד הטיולים שעשינו, הלכנו לפלצ'ריה, מילאנו את האוטו בערבובים, והלכנו לירדן איפה שכולם עושים קייקים, לא היה לנו כסף לקייקים, אז עשינו ערבובים, בחסד כולם ניצלו, בוא נגיד היה ברמה שאחד נפל וכמעט טבע, השני איבד משקפיים, כל אחד היה לו את הסיפור שלו, וזה היה החוויה שלנו במכינה. התגייסתי לצבא, עכשיו במהלך התיכון היה לי בעיה רפואית בעיניים, שצריכה ממני לעשות 2 ניתוחים בעיניים, קרת הקונוס, מי שמכיר את זה, ואת כל הכסף שהיה לי בעצם באותה תקופה, הייתי עובד מגיל 13, הייתי עובד בשיפוצים, כנראה שבגלל זה אני עדיין נמוך, הייתי סוחב תנאים מגיל מאוד מאוד צעיר, ועובד תמיד, כאילו אין כזה דבר שנה לא לעבוד, ואבא שלי היה לו כלל, כל מה שאתה עושה עד החתונה, הכסף מגיע אלינו. תקבל את זה בגיל 18, עד עכשיו אני מחפש את הסכומים האלה, כי זה סכומי עתק, אבל זה חלק מהחיים. עשיתי 2 ניתוחים בעיניים, וכשהגעתי לצבא אמרו לי, מצטערים, אנחנו לא יכולים לקבל אותך לקרבי. אמרתי להם, אוקיי, מה עושים לי פה? הלכתי, חיפשתי רופא שיביא לי אישורים, הבאתי, באמת, אני חושב שלא היה רופא במחלקת עיניים ברחבי הארץ, שלא הביא לי אישור שאני יכול להיות קרבי, לא עזר, הורידו לי פרופיל, אמרתי, אתם מורידים פרופיל, אני אוריד פרופיל, אני אטבח, יש לי אח חינוך מיוחד בבית, אני אטפל בו, הייתי עושה שבוע עבודה בצבא, שבוע עבודה בבית, קם ב6:30, מוציא אותו לבית ספר, והולך לעבודה עד 10 בלילה, חוזר חלילה, וככה העברתי בערך 2/3 מהשירות הצבאי שלי, לקראת סוף השירות הצבאי שלי, הכרתי את אשתי הראשונה, הכרתי אותה באתר התקרבויות, התחלנו לצאת, היה מדהים, תוך חודשיים התארסנו, 4 חודשים אחר כך היינו נשואים, הייתי מאוהב עד הגג, חשבתי שהחיים שלי מפה, מסלול טיסה לאן, אין לי מושג לאן היה הכתובת. ומשהו שרציתי לציין זה במהלך הצבא, עד שהורידו לי את הפרופיל, הייתי באיזה חודשיים סימן שאלה, ומה שעשיתי זה שמתי את ההפרעת אכילה חזרה על השולחן, כי אמרתי שאם אני יכול להשיג הכל על ידי הקאות, אז למה לא להשתמש בזה? אז שם מה שהייתי עושה זה הייתי אומר להם אני מקיא, הייתי אוכל משהו מקיא, כבר שם פיתחתי את האינסטינקט הזה, ובעצם היום בדיעבד אחרי הרבה זמן הבנתי שזה היה התחלה של הבולמיה שלי, פיתחתי אותה עוד בצבא, הייתי אוכל ומקיא והייתי מתחנן להם לצאת מהבסיס, ואני לא מרגיש טוב, כל פטור אפשרי היה לי, כאילו ברמה של, היה לי פטור קפיצות, פטור נשימות כמעט הביאו לי בשביל שאני אשאר בצבא, ושם היה לי את ההתחלה של הבולמיה, כשהתחתנתי בפעם הראשונה, זה היה נפלא, הכל היה נראה בדרך הכי, מסלול טיסה הכי מהיר שאפשר להצלחה, בגיל 21 אתה מגיע לנישואים, ושם התחלתי לגלות את החיים שלי. שם התחלתי לגלות את הקשיים בחיים האמיתיים. לאשתי היה בעיה שקוראים לה וגיניסמוס, שהיה לנו קושי בקצים, ומשם הבנתי בדיעבד שהיא סבלה מדימוי גוף מאוד מאוד נמוך, היא סבלה משנאה עצמית, וכשניסינו להרכיב משפחה, אז כל הקשיים צפו ברמות מאוד גבוהות. קושי שאתה מתמודד איתו יום יום, ראיתי אותה מסתכלת במראה ומקללת את מה שהיא רואה, ואני בתור הבן זוג שלה רק רציתי לעזור לה, אז חשבתי שאם אני אהיה סבלן כלפיה זה יעזור. התחילה ללכת לפסיכולוג, לטיפולים מיניים, וכל דבר אפשרי. ניסתה, באותו זמן הייתי גם מאוד בחור דתי, היה לי עוד כיפה על הראש, ואמרתי לה, תקשיבי, אם את רוצה להוריד את הכיסוי ראש, תורידי את הכיסוי ראש, ואולי זה יעזור, באמת חשבנו על כל אופציה אפשרית, הלכנו לטיפולים זוגיים ביחד, כי כבר התחלנו לחשוב שהבעיה גם בי,
והגענו לטיפולים הזוגיים, ואנחנו עושים עבודה ולא הולכים רק אחורה ואחורה ואחורה, ואין התקדמות עד שיום אחד אני מגיע הביתה לפני הטיפול הזוגי, אני רואה אותה יושבת על המחשב, ו... והיא בפלאפון שלה, ואני יושב במחשב, מתחבר לפייסבוק, ואני מתחיל לראות התכתבות מסוימת בינה לבין גבר אחר, שאומרת לו, בעלי לא אוהב אותי, מסתכל, אני אומר, אני לא מבין על מה היא מדברת, בעלי לא רוצה לגוע בי, אני אומר, הלוואי הייתי יכול לגוע בך, כאילו, הכל עובר כאילו בתמונה של כאילו מה היא משקפת, מה היא אומרת ומה באמת קורה בבית, ואני מתחיל להבין שיש פה איזה סיפור אהבה שנרקם ואני מחוץ לתמונה. אמרתי, אוקיי, אני שותק, בוא נגיע לטיפול, נבין מה זה, אני יושב מולה בטיפול, ואז היא מתחילה לספר, אני מתחילה לדבר, אני עוצר אותה, אני אומר לה, בואי נעצור את השיח רגע, בוא נבין מה קורה פה. היא אומרת לי, מה מדובר? אני אומר לה, ראיתי, בואי תשלפי מה היה שם. אז היא מתחילה לספר, לא, זה בכלל לא היה, ואני אומר לה, אוקיי, הבנתי, שמתי על השולחן את הגירושים, אמרתי לה, אני רוצה להתגרש וזה הרגע. מסתכלת עליי, אומרת לי מאיפה זה בא, אני אומר לה, מה זאת אומרת מאיפה זה בא, אנחנו שנה ושמונה במלחמה קיומית על החיים שלנו, על חיי הזוגיות שלנו, זאת אומרת לי מאיפה זה בא, גם הנה הוכח, אני לא אוהב אותך, למה אנחנו ביחד, היא אומרת לי, אוקיי, קיבלתי, הולכים לגירושים, גיל 21, באותו יום שאני מודיע על הגירושים שלי, אני הולך לרבנות, תוך חודשיים כבר היינו גרושים, ביום שאני מסיים ברבנות, אז סבתא שלי מתאשפזת. סבתא שלי מתאשפזת, בדיעבד אני חוקר את זה, והבנתי שכל הכאב שלה היה עליי. היה לנו קשר מאוד מאוד עמוק, סבתא שלי הייתה הדמות הכי מחוברת אליי בחיים, הדמות שבדיעבד היום אני מבין שהיא נתנה לי הכי הרבה אהבה טהורה. כי לא הייתי בא אליה הביתה, זה היה נרו יאיר וחפלות ושמח, והיינו הולכים ביחד לבבא סאלי, ובאמת כל השכלה כפרה עליה היה לה נשמה של בן אדם הכי גבוה של אפשר, הייתה כמעט נכה, וכל שנה הייתה מנתיבות, היה מגיע השכלה של הבבא סאלי, סבתא שלי הולכת 3 קילומטר ברגל. אני זוכר את סבא שלי, אבל למה את הולכת? היא אומרת לו, זה מה שצריך לעשות, זה מה שאני עושה. אז זה היה סבתא שלי, ולי היה את הזכות להיות מאוד קרוב אליה, וביום שאני בעצם התגרשתי, היא התאשפזה, וביום הולדת שלי, 4 חודשים אחר כך היא נפטרה. ואני הרגשתי באותו יום שהכל משתנה. ביום של הגירושים הבנתי שהמסלול טיסה שלי התפוצץ, החיים שלי באותו רגע השתנו, ואני לא יודע איפה אני נמצא, מול מה אני מתמודד, אף אחד לא מכין אותך למה קורה בגירושים, יותר מזה, ההורים שלי התביישו להגיד שאני גרוש, ואני באותו יום אמרתי להם, אם זה החיים שלי מולכם, אז גם בואו נתחיל לשבור את היחסים בינינו, הורדתי את הכיפה באותו זמן, אמרתי, אם כבר אתם לא מתייחסים אליי כבן, אז לפחות אני אהנה מזה, הורדתי את הכיפה, ובאותו יום, באותו זמן התחיל להיווצר חלום משום מקום, אני מחליט שאני עולה לטיסה לדרום אמריקה. לאן, כמה, איך, אין לי מושג, אין לי דרכון, אין לי כלום כאילו בשביל זה, אין לנו אפילו במשפחה רצון להגשים חלום כזה, כאילו לא היה שיח בבית על חו"ל, אף אחד לא יודע בכלל מה זה חו"ל במשפחה, ההורים שלי אין להם דרכון, אחים שלי אין להם דרכון, אף אחד אין לו מושג בכלל מה אני עושה, ואני אומר להם, אני טס, לא רק טס לחו"ל, אני גם טס ל4 חודשים, לאן? לא יודע, מה יש שם? לא יודע, מה אתה הולך לעשות שם? מי הולך להיות שם? אין לי מושג, לא מכיר אנשים, לא מכיר את העולם הזה, אבל מחליט שאם אני קופץ למים, אני קופץ למים הכי עמוקים, ולא היה אכפת לי. אמרתי, אין לי מה להפסיד, ושאין לי מה להפסיד, אני הולי. ובאותו זמן, גם הייתי, כשסיימתי את הניסויים שלי, אחד הדברים שהגרושה שלי דאגה לעשות, זה שאני אוכל הרבה. היה לה הפרעת אכילה, גם לה היה הפרעת אכילה, והיא הייתה תמיד אומרת לי, אני חייבת שהמקרר יהיה מלא באוכל. היה לנו באמת כמויות של אוכל מסחריות, כל יום הייתי זורק סיר, מכין סיר, עכשיו אני שף מקצועי, יש לי ידע להכין, כל יום הייתי עושה סירים של אוכל, יום אחר כך הייתי זורק את הסיר. כי זה מה שהיא רצתה, היא רצתה שיהיה אוכל, אז כמובן שאכלתי כמויות, וכשסיימתי את הניסויים שלי הייתי באזור 96 קילו, ואמרתי לעצמי, אוקיי, הגיע הזמן להוריד את זה, איך אני עושה את זה? חוזר להפרעה שלי מהצבא, ומפתח את הבולמיה בהולי, מטורף, כל הזמן הזה אני שף, אני מסיים לאכול בשר, רץ להקיא, אני מסיים
לשתות כל דבר בעצם, ובתוך 3 חודשים הורדתי כמעט 20 קילו, חודשיים אחר כך מסתבר שהורדתי עוד 16 קילו, והורדתי בתקופה מאוד מאוד קצרה, באזור ה-30, חצי שנה בערך הורדתי 36 קילו, אבל לא בדרך הנכונה, דרך בולמיה מאוד חריפה, וככה אני עולה על הטיסה לדרום אמריקה בהסתרה מטורפת. כאילו, מצאתי שותפה אחת שהסכימה לטוס, ונהיינו חבורה ענקית, היינו 12 חבר'ה שטיילו ביחד. ג'ודי, אולי תתני חזקה למזגן, כן. בטיסה, איך התמודדת עם הפרעת אכילה? באמצע. הוא רק בהתפתחות שלה, יש לנו עוד 5 שנים איתה. לא בשנייה אנחנו משחררים כזה דבר איכותי. בסדר, אני אשתדל לדבר יותר בקול, אולי אפשר להנמיך את הטורבו. אוקיי, אני אדבר יותר בקול פשוט, תתגבר על הרעש. אני עולה על טיסה לדרום אמריקה, ואני מחליט ביני לבין עצמי שאני בחוויה שלי אולין, אני עושה הכל מהכל, ואף אחד לא מעניין אותי בחוויה הזאת. עשיתי צניחה חופשית, יש לי פחד גבוהים, כן, אני עושה צניחה חופשית, נופל מגובה, מת מפחד, קופץ, אומר לעצמי, מה יש לי להפסיד? הולך, מכיר אנשים, אוכל מה שאני רוצה, מכיר כמובן אחר כך ישר, ברמה שאני זוכר שהעליתי תמונה ערב פסח אחד, בערב פסח לפני שנה, להגיד לכולם שנה טובה, וכל התגובות היו, אתה אוכל? אתה שותה? ואני אומר להם, בטח, אוכל יותר טוב ממכם, חי את החלום, הרי אני כולי בזה, רואים לי כבר, מתחילים לראות לי את כל הצלעות, את כל העצמות, את כל הגוף, שקלתי את עצמי באותה תקופה, הגעתי ל-56 קילו. אז זה היה 40 קילו, זה מסע שלא היה קשה בכלל, ואני אוכל שם, באמת אכלנו שם כמויות, כל מקום אתה אוכל בילידות, ברבקים וזה, ואני מסיים לאכול רץ השירותים, אחרי חודשיים בדרום אמריקה עשינו ארגנטינה, צ'ילה, פרו, ארגנטינה, צ'ילה, ועלינו לברזיל. בברזיל אני נפרד מהחבורה, למה אני נפרד ממנה? ראיתי בפייסבוק מחפשים טבח להוסטל בפרו. אני מסתכל, אני אומר אוקיי, מעניין, לא מסתכל לאן, הוא אומר לו אוקיי, אני מגיע, מה הכתובת? הוא אומר לי זה הכתובת, אני עולה על טיסה, מגיע לשם. עכשיו יש לי מיצוי מאוד מהר למקומות, לאנשים, אז הציתי את החוויות די מהר, אמרתי או שאני חוזר לארץ בחודשיים, או שאני ממשיך לשם. זה היה ערב פסח, עשינו ערב פסח כל החבר'ה ביחד, בבוקר אני עולה על טיסה לפרו, ומסתבר שהגעתי למאורת סמים בפרו. הבחור שניהל את ההוסטל, קראו לו הדוקטור. מה זה הדוקטור? זה אומר שהוא יושב לך כל היום מסטול וממסטל את כל החבר'ה בדרום אמריקה, היה לנו את הסמים הכי איכותיים, היה לנו באמת כל מה שאתם רוצים. פה אני מתחיל ליפול לתוך הסמים, אני בן אדם מאוד התמכרותי, יש לי הפרעת קשב שאני חוקר אותה במשך הרבה זמן, והבנתי שאחד מהיכולות שלי זה להתמכר לדברים מאוד בעיה. ולכן אני חייב לשים לב לזה. היום אני יודע שאני חייב לשים לב לזה, אבל אז לא הבנתי שזה ההפרעה שלי. וכשאני מגיע להוסטל אומרים לי ברוך הבא לגן עדן, אני אומר להם זה מוכיח את הקבוצה מהתיכון, הנה אני בגן עדן, נמצא, יש לי סמים חופשי, יש לי אוכל חופשי, מה אני צריך לעשות? לקחת כסף ולהעביר. ככה אני חי במשך חודשיים, תוך כדי אני קצת מבשל לאנשים, ארוחות שישי, כאלה, כאילו באמת חבורתי, ישראלים שבאים לטירוף. באמת, לא זזתי מההוסטל, לא היה לי צורך לזוז שם, אתה כאילו הייתי מקבל הכל, מקסימום בבוקר הולך לקניות, אבל גם כשאני הולך שם לקניות, יש לי בכיס סמים, כאילו קוק וזה, כאילו הם קמים בבוקר עושים סמים, בצהריים עושים סמים, בלילה אומרים די, מחר לא מעשנים, קמים בבוקר ועושים 2 בנגים על הבוקר, מורידים אותם, באמת, חיים כאילו שהסתכלתי עליהם אז באותה תקופה, ואמרתי, אני חי את החלום, ואף אחד לא יזיז אותי מהחלום הזה. הערכתי את הכרטיס טיסה שלי, כאילו אמרתי טוב, אני לא חוזר עכשיו, אני אחזור עוד חודש יותר מאוחר, חודשיים, כאילו עשיתי כרטיס פתוח, אם אני בגן עדן, אני אשאר בגן עדן, למה לחזור? יום אחד בא אליי הבוס שלי באותה תקופה, הבוס הוא עוד בן אדם מסטול, הוא אומר לי, שומע, יש פה בקבוק קולה, אני צריך שתעביר את זה למתחרה שלנו. מסתכל עליו ואני אומר לו, טוב, מה זה הבקבוק הזה? עושה לי זה בקבוק שברגע שאתה מביא לו אותו אחרי 24 שעות, המתחרה החדש שלנו נהנה מהשטח.
אמרתי לו, בוא נדבר רגע באמת, זה מה שהולך לקרות, כאילו אני הולך להרוג אותו, הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, אוקיי, אם זה מה שאתה רוצה, אני מחר לא פה. מתקשר לחברה שלי אליי איתי, אני אומר לה, גל, שומעת, אני חייב כרטיס טיסה לארץ. היא אומרת לי, מה הבעיה? אני אומר לה, מה הבעיה? שאני בקושי יכול להקליט. אני צריך שתדברי עם הסוכנת שלי, כי אני לא יכול לדבר איתה כבר, כאילו, הכל במייל. אין לי יותר מדי יכולת תקשורת איתה, אני חייב שתעזרי לי, כאילו, להביא כרטיס. היא אומרת לי, תביא את האשראי, לא הייתי בכרטיס, אחרי יומיים אני על טיסה חזור לארץ. ההורים שלי לא יודעים בכלל שאני חוזר. הכל כאילו מעורפל, אני לא יודע שאני חוזר, מה אני עושה, כמה אני עושה, מגיע להורים שלי, אומר להם שלום, הם מתרגשים, מגיע יום ראשון, אני עוזב את הבית, לא מדבר איתם בזמן הזה, הולך לחבר שלי, אומר לו, שומע, אני נשאר פה איתך, הוא אומר לי, בוא, אהלן וסהלן, זה חבר מהתיכון, אנחנו פה כמו משפחה, אנחנו חיים את החברות שלנו בעוצמות, ודירה שיותר חצי מהכיתה הזאת, זה היה גודל כל הדירה הזאת, וזה הפך להיות מאורת הסמים החדשה, ובאמת לא הפריע לי הסמים, רק לא רציתי להרוג אנשים בדרך, ולא היה לי באמת שום מטרה בחיים. אני הולך, אני עושה קורס קונדטוריה, אמרתי, טוב, אולי אני אשיג איזה ריגוש, אולי זה יעשה משהו טוב, שום דבר לא משתנה, אני עובר ממקום למקום, מדרך לדרך, אני עושה הכל ונשאר באותו מקום. אני בפנים רק מחפש סיפוקים, ואומר, אוקיי, אם אני אעשה את הסטלה הזאת, אז יהיה לי טוב, אם אני אעשה את הסטלה הזאת, כאילו, כל דבר שסיפק רגע אחד של השקטה פנימית, עשיתי אותה. עכשיו אני עם בולמיה כבר מכור, הסמים נכנסו עולים לתוך החיים, מה חסר לי כאילו בתוך החיים האלה? מסתבר שהיה חסר דבר אחד, הייתי גם מכור לפורנוגרפיה, התמכרות שפיתחתי אותה אחרי הגירושים, ואז אמרתי, אוקיי, אז גם בחורות תן לי צורך, כי יש לי אלוהים נתן את המתנות שלי. והחיים שלי בעצם הלכו מסלול טיסה כלפי מטה. עברנו כבר לדירת חברים, הזכרנו בית יותר גדול. יום אחד אחותי מתקשרת אליי, נריה, איפה אתה? אני אומר לה בעבודה, בואי תגידי שלום. עכשיו אני בקשר עם אחותי בזמן הזה, ועם אחותי הגדולה ואחותי הקטנה. כל שאר המשפחה, אנחנו לא בקשר, לא ההורים שלי, לא אף אחד, אנחנו לא מדברים, אין לנו מה לדבר, אין לי שיח איתם, אף אחד לא מעניין אותי, כאילו בתוך החיים שלי, אני בתוך בור מאוד עמוק, ולא נותן לאף אחד להיכנס, לא נותן לאף אחד להיחשף למה קורה בתוך הבור הזה, איך החיים פצצי הבית. אחותי באה אליי למסעדה ואומרת לי, יש פיצוץ במשפחה, אני אומר לה, את מי זה מעניין? היא עושה לי לא, זה פיצוץ שאתה לא יכול להתעלם ממנו. אני, בגלל הפיצוץ הזה, הולכת לשנת שירות בחו"ל, היא הייתה אחרי שנת שירות, היא אמרה לי, אני הולכת לבית חב"ד בחו"ל, אני הולכת להתנדב שם. אומר לה, אחותי, תקשיבי, אני מת עלייך, אני אוהב אותך, לא מעניין אותי מה קרה בבית, מעניין אותי ממך, קחי את הכרטיס אשראי שלי, אם את צריכה משהו, אל תתקשרי לאף אחד, כי אף אחד לא יעזור לך פה בכל הסיפור הזה, משפחה משפחה, אבל אנחנו עד ש... והיא עולה על טיסה, היא אומרת לי, נרי, רק יש לי בקשה אחת, פסח, גם ככה אתה לא שומר, ואולי לך לא מעניין אותך, בוא תתאר לי תחיתה אלינו. אמרתי לה, עיניים, כפרה, נתראה, אנחנו נדבר. אחרי חודשיים אחותי מתקשרת, ואומרת לי, נרי, או שאתה בא עכשיו, או שאני חוזרת לארץ. אומר לה, מה הסיפור, מה קרה? אומרת לי, די, נמאס לי כל הדוסים, אני מבין שיש לי אחות חדשה, שותפה לתהליך שלי, אולי תתל"שית, אולי לא, זה לא משנה. אומר לה, אחותי, אני בא. היא אומרת לי, מתי אתה בא? אמרתי לה, יגיע לי הדרכון, אני עולה לטיסה איתך, כאילו לא אכפת לי מה אמרו, מי עכשיו, כל החיים שלי ברקנות, הכל כאילו קורה בסיפוק מיידי. מגיע הדרכון, אני עולה על טיסה, היא אומרת, תגיע לפלולים, אני אומר לה, מה זה פלולים, מה זה הודו, אין לי מושג, לא תכננתי הודו, לא מכיר את הודו, לא בוויז'ן שלי. אומרת לי, תגיע לפלולים, אני עולה על טיסה, אני עושה להם ספור פלולים, לא מבין אנגלית גם יותר מדי, עושים לי והם עושים ככה לכולם, אז מסתבר. ואני מגיע, אני נוחת בגואה, ואז, לא, אני נוחת בדלהי, בבומביי, ואני צריך לקחת טיסה לגואה, מכיר אנשים בדרך, אני צריך להגיע לפלו, וכאילו סיני, כן, אל תדאג, נדאג לך. עכשיו אני בראש שלי, אני אומר, כאילו, מה זה הפלו הזה שכולם מדברים עליו? אין לי מושג, אני אומר לאחותי בטלפון, תגידי מה צריך להעביר? אומרת לי, תביא בגד ים, אוקיי, מה עוד? זהו, חיים שלי, אל תדאג, אני אדאג לך להכל, בסדר, אז אני צריך תיגע, אבל אני לא צריך מזוודה בכלל. היא אומרת לי, לא, שים מזוודה, אני אצטרך אותה בחזור. טוב, אני אבוא, אני בא, אני מגיע לגואה,
אני רואה את אחותי בחלום חיי, עם קיץ, עם מסלול, אני אומר לה כאלוהים, תודה רבה, יש לי שותפה, ואנחנו מטיילים את הודו ביחד, שם היא הסתכלה לי מה היה הסיפור, זה סיפור בתוך המשפחה שקרה, שפגעו בה, ואני אומר לה, ואז אני מתחיל לשאול אותה שאלות על המשפחה, כי אני כבר לא בקשר איתם, ואז אין לי בעיה לגוע בתוך זה, ואין לי בעיה לקבל תשובות. אני אומר לה, מה היה החוויות שלך בתוך הבית שאני לא חוויתי אותה? עכשיו, התחילו לעלות לנו מלא סיטואציות, והמון רגעים שנעימים, והמון רגעים שהם היו פחות נעימים. היא אומרת לי, אני זוכר שפעם אחת הצלת אותי מאבא, אני אומר לה, על מה מדובר? היא אומרת לי, פעם אחת אבא רב איתי, ואתה הברחת אותי החוצה ונעלת את זה, אני אומר לה, אין לי מושג על מה זה, כאילו, לא הייתי מחובר בכלל למה שקרה לי גם בחיים לפני זה. וככה היה נראה החיים שלי, בדיעבד התחלתי להבין שאני לא מחובר למשפחה, כי לא התחברתי לשום מקום. היה לי בעיה, כמו שהקדמתי ואמרתי, אני כלום בחיים, אז גם ברגע שלי כלפי המשפחה הייתי כלום, המקום שלי במשפחה היה כלום, המשפחה שלי כלום, החברים שלי כלום, הכל מסביבי זה כלום. ופה התחלתי להבין שאני צריך להתחיל לברר מה קרה שם, אני צריך להתחיל להבין מה המשפחה הזאת, אני צריך להתחיל להבין מי אני בעצם, מה הדרך שלי, אני חוזר לארץ, אחרי חודש וחצי, באמת כיף אמיתי. אחותי מתקשרת אליי, אומרת לי, שומע, מרי, אמא לא מסכימה ללבוש מכנסיים בבית. אני מתקשר לאמא שלי ואני אומר לה, בוא נעשה כזה תנאי, את נותנת לה ללבוש מה שהיא רוצה ואני אבוא לארוחת שישי. אמא שלי כמובן באותו רגע קפצה, ואמרתי לה, אבל אני אאתגר אותך עוד, לכי את תקני לה את המכנסיים. אמרתי, אם אני חי על הקצה, אז אני אעשה את הכל עד הסוף. כאילו אמא שלי עושה לי, לא, אמרתי לה, רוצה שאני אבוא, זה התשלום. עכשיו, אני באותו זמן ממשיך עם הסמים, ממשיך, כבר התחלתי לפתח קצת התמכרות לאלכוהול, שהיינו בהודו כמויות של אלכוהול באזור ה-7, 8, 10 ליטר בירה ביום, לא יודע איפה זה יצא, איפה זה נכנס. אנחנו יושבים בחופים ים של הודו ואני רק שותה ושותה ושותה ומכה את החושים כאילו גם שם, לא באמת הצלחתי ליהנות שם, באתי בשביל אחותי, ואז מסתבר שהחיים שלי היו יותר זבל ממה שחשבתי, ואני מקבל הכל ולא יודע בכלל להפעיל את זה, לא יודע לטפל בזה, ואני שותה בכמויות, והגעתי לארץ, אני כבר, כאילו, מבחינתי בן אדם גמור, אני בשיא הרזון שלי, אני זוכר, הייתי אז עם קוקו, מי שעושה לי תקשיב, אני זוכרת אותך, היית דוגמן, כאילו, רזה, שרירי, קוקו, בלונדיני, יש לי תפסיד בלונד, הכל, משקיע בעצמי במקסימום, בשביל לנסות להשיג ריגוש, אז זה עוד התמכרות שהתחילה להתפתח שם, ואני אוסף של התמכרויות ותחושה של כלום. אני מגיע, אנחנו חוזרים לארץ, אני מתחיל לעשות נסיעות להורים שלי בשישי בערב, עד שהם קיבלו את זה, תבוא לכל השבת, לא יקרה, תבוא לכל... לא יקרה, וכל פעם שאני נוסע להם שבת, נוסע לארוחה, וכל פעם בחזור אני אומר כאילו, הגיע הזמן לסיים את זה, מנסה לעשות סיבוב עם האוטו חד, ולגמור יש סיבוב ליד היציאה מההורים, שאני כל פעם בא לעשות אותו עוד יותר חד, וכל פעם חוזר האוטו למקום. ואני אומר להם, מה אתה רוצה ממני? לא טוב לי, לא בא לי על כלום מהחיים האלה, אני לא נמצא, לא מרגיש כלום, לא חווה כלום. עכשיו אני יוצא עם בחורות ואני אומר לה, ביום שתגידי לי מילה אחת יותר טובה ממה שלומך, אנחנו נפרדים. לא מסוגל להכיל אהבה, לא מסוגל לתת אהבה, לא מסוגל להרגיש שום דבר. חיים שמלאים בריקנות, ואני מתמודד מולם. ואני לא רוצה את החיים האלה, ומנסה לגמור אותם, הייתי מאוד פחדן, זה מה ששמר עליי, לא לעשות צעדים דרסטיים, אבל ניסיתי בדרכים עקלקלות איך שאומרים לסיים, וזה לא עבד לי. יום אחד אנחנו עושים שבת חברים, כל החברים באים, על הניסה, יושבים, אני מרגיש כל התחושה שלי של הריקנות עולה בי במקסימום, אני בא אליהם בשבת בצהריים, אני עושה להם, אתם יכולים לבוא לעזור לי, עושים הכרה, אני אומר להם, אני רוצה להוריד את כל הדברים לאוטו, אני עוזב פה. עושים לי, מה יש לך? לאן אתה עובר? מה אתה עושה? אני עושה להם, לא יודע, יש מפה, שמתי יצא לי ראשון, ואני מחפש שם בתים. אומרים לי, וואלה, מה, דבר, לאן? לא מעניין אף אחד, עולה, עוזרים לי להעמיס, נוסע לראשון, ומגיע לאיזה בחור בצאת שבת, אומר לו, וואלה, באתי לראות את הבית של אמא שלך, עושה לי, בוא תראה, יש פה בית, אני בא, נכנס לבית, אני רואה אותו, אני אומר, וואלה, לקחתי אותו, בכלל לא הולכים לדירה השנייה, לא מעניין אף אחד, לוקח, חותם איתו חוזה, עד היום אומר לנו חוזה בינינו, חותם איתו חוזה, תשלום, מה אתה הולך לעשות, אל תדאג, מאיפה אתה הולך להגיד, אל תדאג, יהיה בסדר. עושה לי, לא הבנתי, מה, כאילו, מה, אמרתי לו, גדעון, אל תדאג, יהיה בסדר, אני דואג לך כל חודש,
מתקשר לאיזה חבר שף, אומר לו אני צריך עבודה, הוא אומר לי פה יש פה אולם אירועים, נכנס שף של אולם אירועים, ארגזים של כסף, באמת, כסף נקי לכיס, בלי הוצאות, בלי כלום, ואני חי באותה תחושה. אני אומר, אוקיי, כסף השגתי בחיים, לא עוזר לי, אהבה הייתה לי, לא עזרתי, אני בשיא ההתמכרות שלי, בשיא הריקנות שלי, חוזרים, טסים לספרד זה היה, למדריד, אמרתי, טוב, אני אנסה שמה, מכיר אנשים, טה, מתערבב, מכיר מישהי שאומרת לי, בוא, יש לי אבא של קונדיטוריה, בוא תעבוד אצלו, חוזרים, על הבכתי שלי מתחילה הקורונה. אני עזבתי את האולם אירועים, למזלי, עברתי לקונדיטוריה, מתחיל לעבוד שמה, ואז מתחיל כל הקורונה, ופה בעצם מתחיל הסיפור השני שלי. עכשיו, זה בעצם הסיפור השלישי שלי, כי בכיתה ט', כשהייתי נער צעיר, יום אחד סיימתי את העבודה, זה היה בסוף הקיץ, ובאתי להורים שלי ואמרתי להם, אני רוצה לטוס לאומן. למה אתה רוצה לטוס לאומן? מי טס איתך? למה טס איתך? אני לא יודע, אני אמצא עוד שותף, ואני טס, לא רוצה להיות פה בכלל בחגים. אומרים לי, תפאדל, כאילו לכזה דבר אנחנו נשתף איתך גם פעולה, עולה לטיסה עם עוד חבר, עולים לאומן, ושם אני מתחיל לראות שתי עולמות כאילו, והכל מתחיל להתערבב לי שם, אבל זו חוויה פנימית שלי, היא לא נמצאת את זה, אבל יש הבטחה לרבי נחמן שהוא אומר שמי שבא אליו לאומן, הוא דואג להוציא אותו אפילו מהגילי גיהנום. ואנחנו היינו שם, אני זוכר, הגענו בשעה 12 בלילה, הולכים לטבול, שומרים קרח, נכנסים, טובלים, עולים לציון, עוברים תיקון הגלים, ואני אומר לרבי נחמן, תזכור שהתחייבת. אחרי זה שהגיעה הקורונה והגיע ההתקף, מסתבר שכל הזמן הוא היה שם ושמר עליי. רבי נחמן לקח אותי באמת במקום פנימי מאוד עמוק, ושמר עליי כל החיים שלי, הוא זה שסיבב את ההגה חזרה, הוא זה שנתן לי את התחושה של הרקנות, הוא זה שבעצם שמר עליי כל הזמן הזה, עד הרגע של ההתקף חרדה הכי גדול שלי בחיים, הרגע שהרגשתי שבעצם הגעתי להכי טוב שלי מבחינת התמכרויות, ואני גמור, כאילו אין לי חלק אחד בגוף שרוצה להתחבר לחלק השני, אני שוכב שם על המיטה ואני מבין שאו שאני עושה שינוי, או שנגמר, או שכאילו אין לך אופציה, כאילו או שאתה משנה את הכל עכשיו, מאלף עד תף, ואז אמרתי לריבונו שלו, אמרתי לו, שומע, יש לי הבטחה מרבי נחמן, שהוא הציל אותי מהגיהנום, והנה אני עכשיו בגיהנום בעולם הזה. אני כבר לא מרגיש כלום, אני לא חווה כלום, אני בריקנות מלאה, תציל אותי. ופה הוא שלח לי שליחים באמת אמיתיים. יש מישהי שהיום היא מרצה פה, שהיא באה למלא אוויר לידי, הייתי עובד ליד המכללה, אנחנו מתחילים לנהל שיח, היא אומרת לי בוא, אני אעזור לך. התחלתי את התהליך, ניסיתי להרוס גם אותו, היא לא ויתרה לי, העבירה אותי לבטי, בטי אומרת לי, מה אתה רוצה לעשות בחיים? אני אומר לה, אני רוצה לעזור לאנשים, ואני בתוך ההתמכרויות ארקו, אבל מה, היה לי הבטחה שאני מפסיק עם הסמים. הבטחתי לעצמי באותו לילה, אמרתי לעצמי, אני לא נוגע יותר בסמים. עכשיו, אתם מבינים שאני בן אדם מאוד קיצוני, אני בן אדם מהתמכרות, מסכים לשחרר התמכרות באותו לילה, ובאמת מאותו לילה לא נגעתי בסמים. אבל זה היה הכוח שלי שהוא מאוד מאוד קיצון. אז אני מגיע לבטי ואז היא אומרת לי, אתה מסכים לוותר כאילו על החיים שלך, לשנות את הכל, אני אומר לה, אוקיי, היא אומרת לי, למה אתה מכור? אני אומר לה, אני מכור לסמים, אבל אני כמה ימים כבר לא קשה, אני מכור לפורנו, היא אומרת לי, אז תפסיק, אני עושה לה, מה תפסיק, מה אנחנו מדברים, חכי, אני עושה לי, תפסיק את זה, אני אומר לה, מה זאת אומרת? אז היא אומרת לי, זה משפיע לך על הנשמה שלך, זה משפיע לך על הפנימיות שלך, אם אתה לא תפסיק את זה, ותישאר באותה תחושה כמה שנעשה עבודה. הוא אומר לה, טוב, אז הפסקתי. עכשיו, ככה? אמרתי לה, כן, ככה. ואני מתחיל לשחרר את זה, אז הבולמיה לא הסכמתי לספר לה. בכל הזמן הזה אני מתחיל תהליך, ואומרת לי, מה אתה רוצה לעשות? אמרתי לה, אני רוצה לעזור לאנשים, ועשה לי איזה מקסים, מתחיל פה קורס או ערבי בסיס. אני אומר לה, אוקיי, ומה אני אמור? היא אומרת לי, בוא תירשם. תתחיל לטפל בעצמך. ואז גם הכרתי את ג'ודי, ישבה מולי באותו זמן, אנחנו יושבים, עשינו את כל התהליך ביחד, מהיום הראשון שאני בהתפתחות, והגיע הזמן של להציב משימות, גם את בצדן הכרתי באותה תקופה, ומתחילים להציב משימות, ושואלים אותי מה המשימה שלה הראשונה, מה המטרה הראשונה שלך, אמרתי להם, תקשיבו, אני יוצא עם בחורה, לא הרבה זמן,
המטרה הראשונה שלי זה לא לזרוק אותה מתי שהיא תגיד לי שהיא אוהבת אותי, אלא להישאר איתה 3 חודשים, ועד היום אנחנו ביחד, אנחנו נשואים, בדרך בעזרת השם לפלוס אחד, אבל זו הייתה המטרה הראשונה שלי שהגשמתי. הצלחתי להגשים מטרה ראשונה, הצלחתי למלא את הדבר הזה שנקרא מטרות, ואני ממשיך להסתיר את ההתמכרות שלי, את הפרעת אכילה, אני לא חושף אותה לאף אחד, לא בבעיות שלי, לא בזה שלי. אשתי באותו זמן שיצאנו איתה בת זוג, לא ידעה על ההתמכרות הזאת. והיא אומרת לי, ממי, איך אתה עושה? ואני אומר לה, ממי, אני שומר על עצמי. היא אומרת לי, איפה אתה שומר על עצמך? אני לא רואה אותך עושה תנועה, לא רואה אותך עושה כלום. איפה אתה שומר על עצמך? אני אומר לה, ממי, אל תדאגי, הכל טוב. ועד שיום אחד התחלנו קורס התמכרויות, ואני נעמד ואני אומר, אני מכור לבולמיה. בטי מסתכלת עליי, אני מסתכל עליי ועושה לי, זה מה שאתה מספר לנו? כאילו אתה בכל כך הרבה התפתחות עכשיו אתה מספר? אמרתי, כן, עכשיו אני מספר, ואז הסכמתי להיחס. ברגע שהסכמתי לבוא ולהגיד, אני כאן בשביל לשנות, אני כאן בשביל לא להישאר במקום הזה של ההסתרה, אני מסכים לשנות. ברגע הזה, באותו יום, יום אחר כך הפסקתי עם שוב פעם, צעד קיצון. עד היום אני חי עם הבולמיה בשלום. הרבה פעמים אני יכול לאכול תביס אחד יותר, והבולמיה תבוא ותגיד לי, אולי תלך להקיא, ואז אני עושה לה, אולי נדבר על זה מחר, ואז עובר הרגע הזה, ועדיין שמה בתחושות, היא עדיין שמה במקום הזה, ועדיין אני נלחם איתה, ועדיין אני נלחם עם הסמים, ועדיין אני נלחם עם עצמי על כל דבר, אבל אני נלחם באהבה. כי ברגע שהחלטתי להינצל, החלטתי להינצל מהכל, וזה המסר שלי אליכם היום. היה לי פחד עצום באותו רגע, היה לי את הפחד הכי גדול, התקף חרדה, מי שחווה את זה פה יודע מה העוצמה שלו, אבל היה לי את האומץ לבוא ולהגיד, אני לא נשאר במקום הזה, אני לא מסכים להישאר במקום הזה, הריקנות לא עבדה, הבדידות לא עבדה, הכל לא עבד. הדבר היחידי שכן עבד לי זה התקף חרדה הזה, שבא ואמר לי, אתה לא במקום הנכון, אתה לא בטוב שלך, אתה לא בדרך שלך, קום ותשנה. ברגע שהעזתי לקום ולשנות, החיים שלי השתנו ב-180 מעלות. אם זה היה אהבה, אם זה היה הפן שאני עוזר לאנשים, היום אני מטפל לאנשים, אני עוזר לאנשים במקומות האלה, אני נמצא עם אנשים במקומות הכי נמוכים שלהם, ואני אומר להם, אני יודע איפה אתם נמצאים, ואני יודע מה התחושות שלכם, אני יודע מה אתם חווים, לא בגלל שאני אתם, בגלל שגם אני חוויתי את המקום הזה. ואם אני חוויתי את המקום הזה ויצאתי ממנו, לא בגלל שאני מלאך, לא בגלל שאני לא בן אדם, לא בגלל שיש לי כוחות מיותרים, אלא בגלל שקיבלתי החלטה. קיבלתי החלטה לקחת את הפחד שלי הכי גדול, שקוראים לו להיות בן אדם. פחדתי להכיר בזה שאני בן אדם, פחדתי להכיר בכוחות שלי, וברגע שהסכמתי לגוע בכוחות שלי, שיניתי את הכל. ואני בא ואומר לכם היום, דווקא היום ביום האישה, כל אחת מפה היא עוצמה בפני עצמו, כל אחת מכם היא אישיות ענקית של כוח. לכו תכבשו, לכו תעשו, וברגע שמופיע לכם פחד, תדעו דבר אחד, מאחוריו יש לכם המון אור, והאור הזה יתגלה לכם ברגע שתתגברו על הפחד, אז תעשו, תשאפו, ואל תשכחו, אם הגבר רוצה לראות כדורגל, תנו לו, זה חשוב. תודה רבה לכם. תודה רבה.